טוב, הפרויקט הזה זה דרך רשות המים, דרך חברה שהיא מעסיקה אותנו. אנחנו מתקינים את כל החסכנים שאתה רואה בכל בית בדלת כרמל. אני אחראי על הפרויקט בכל המגזר הערבי, בכל הצפון. שזה... באופן פרטי? אני לא באופן פרטי, אני עובד עם חברה מסוימת שהיא מעסיקה אותנו. Okay. ואנחנו מתקינים, יש לנו 147 אלף בתי אב במגזר הערבי שאנחנו מתקינים גם בית בית. הפרויקט הוא בכל הארץ, אבל כל חברה מסוימת לקחה אזור מסוים. אנחנו לקחנו את אזור הצפון, שזה מגזר ערבי יהודי ביחד. התחלנו לפני, בהתחלת החודש, להתקין בבתים את החסכמים. החסכמים הם חוסכי מים. רגע, אבל מה, כאילו, האזרח חותם על טופס? מה, שהוא מקבל? האזרח מקבל את החסכמים בחינם. הוא חותם על טופס שבאמת קיבל, שיהיה לנו רשומת של, סליחה, של רשות המים. החסכמים האלה חוסכים שליש מכמות המים שאנחנו צורכים. אנחנו מתקינים אותם בשתי מקומות, שניים כאלה שהם חסכמים לדושים, מקלחת בשני דושים בבית, וחסכם כזה שהוא בכיור, והחסכם הרביעי שהוא בכיורים של ישנים שיש להם הברגה אחרת, וזה תוצרת ישראל של מפעל מסוים בארץ שהכין ועשה, ואנחנו יודעים שחסר מים במדינה, אז זה פרויקט לאומי. עכשיו, מנסור, אתה מרגיש שיש הענות, כאילו אנשים מבינים מה המשמעות לזה? בהמשך למה שאמר שמס, אני קיבלתי מינוי מהחברה ששמס נציג שלה להיות אחראי על דליה עוספיה, ראש צוות. אנחנו התחלנו בתחילת החודש בדליה. העבודה שלנו מתבצעת אחר הצהריים בין 4 ל-9, לפעמים אנחנו גולשים ליותר. החסכמים האלה, כמו שאמר שמס, הם בחינם, מגיעים לכל בית. ואנחנו בתקווה שאנשים ישתמשו בחסכמים האלה. רגע, אתם לא יודעים אם הם משתמשים בהם? אתם לא מחייבים אותם? מחייבים אותם והם ישתמשו בזה. המטרה הכללית בארץ שאנשים יתקינו, אנחנו נתקין את זה ואנשים יחסכו במים. זה התקנה פשוטה. התקנה פשוטה, אין מים במדינה, זה בחינם, וזה משהו שבא לחסוך במים. הרי אתם יודעים שעוד מעט גם תעריפי המים יעלו, וזה חשוב מאוד לשתף פעולה איתנו. יש שכונות שהגענו אליהן בדליה ולא מעט אנשים לא היו בבית. אנחנו הכתובת, יש אותי, יש סנד נטור, יש רוני חלבי ויש שפיק חסיסי, אדם קרא, זה הנציגים בדליה עוספיה. אנחנו מוכנים להגיע לבתים ולהתקין, והכל לרווחת התושבים. מנסור, יש לנו תרבות שמירה על מים? באמת, תרבות שמירה על מים, למשל, אני באופן אישי, יש לי בעיה עם זה, כשאני בא להתגלח, אני פותח את הברז ומשאיר אותו פתוח, וזה אחת הבעיות שיש. במדינת ישראל בדקו ומצאו שרוב המים שאנשים משתמשים בהם הם במקלחות, ולכן ההנחיה היא רק להתקין במקלחות, ולא במטבח, איפה שאנשים חושבים. שמס, המועצה המקומית דלת אל-כרמל יש לה פחת שמעל 30%. קודם כל, יורידו, אני דיברתי גם עם המנכ״ל, והמנכ״ל של המפעל שייצר את זה. אנחנו רוצים לקבוע גם עם ראש המועצה, אולי נתקין, נראה איך נביא למצב שנתקין את החסכמים האלה, אחרי שבאמת בדקנו ויצא שהחסכמים חוסכים שליש, ואז יש לנו שליש פחת שאנחנו יכולים לחסוך אותו, יכולים לחסוך גם הוצאות לאזרח, הוצאות גם למועצה המקומית. מנסור, יש איזשהו פנייה לציבור שאתם רוצים להעביר טלפונים אולי, שיפנו אליכם, לא? זה בדיוק הכוונה. הטלפון שלי הוא 054-9000-805. אתם מוזמנים לפנות, אנחנו מוכנים להגיע ולהתקין. חשוב לנו שבדליה, היות ואנחנו תושבי הכפר, הרי ההנחיה, אם אתה מגיע לבית ואין אנשים, לא לחזור. זו ההנחיה שקיבלנו. אנחנו לא חוזרים, אבל אנחנו מעוניינים לחזור, ואנחנו מעוניינים להתקין כמה שיותר. זאת גם ההנחיה של שמל, לעשות כמה שיותר בדליה, כדי שאנשים באמת ייהנו מזה, יחסכו במים, ובכיף. עכשיו, אוקיי, תבורכו. איפה הייתם אתמול? למה לא הייתם בישיבה? עבור לשאלה הבאה.